לכולם, אנחנו בערוץ תורה לנשים עם תמר. היום אני אספר על שעורה, על חיטה, על ספירת העומר, שעובר בין פסח לשבועות, ומגשר ביניהם. למה בבית המקדש הביאו עומר של שעורה, דווקא של שעורה בפסח ולא של חיטה? כי שעורה זה אוכל של בהמות, ואנחנו, בני אדם, יש לנו גם נפש בהמית, ויש לנו גם נפש של מלאכים. שאלה, לאן אנחנו נוטים? בפסח, בסדר פסח, אנחנו מקבלים חסדי שמיים, ולמחרת אנחנו מתחילים ספירת העומר. כל החסד נעלם ואנחנו נשארים עם הדינים הגמורים, עם הנפש הבהמית שחייבת תיקון. 49 ימים של ספירת העומר, העומר הוא שערה, תיקון של נפש בהמית. אנחנו סופרים את העומר ומגיעים ביום חמישי מאז הפסח לחסד שכבר אנחנו עשינו את העבודה, ואנחנו הגענו לשלב הזה בכוחות עצמנו, לא בחסד של השמיים, אלא הגענו לאותה רמה ואפילו יותר גבוהה, לרמה של קבלת התורה, בזכות העבודה שעשינו בזמן ספירת העומר. ל"ג בעומר הוא היום שבו חסד מתגבר על הדין. הוא היום שבו אנחנו יכולים להגיד שזה לא דינים שמעורבבים עם החסד, אלא שזה חסד שמעורבבים בו דינים. ולכבוד אנחנו מקבלים חסד גמור בזכות ספירת העומר. במה זה מתבטא? בזה שאנחנו מביאים ביקורים של חיטה. בניגוד לשערה, חיטה זה אוכל של בני אדם, וזה אומר שאנחנו תיקנו את הנפש הבהמית ונהיינו נקיים, מתוקנים ומוכנים לקבלת התורה. עצם קבלת התורה אומר שאנחנו יכולים לגרוס את החיטה, לעשות אותה חלק מעצמנו. חיטה גימטריה 22. 22 אותיות של התורה הם אלו שבונים אותנו מבפנים בזכות המילים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בתורה. ואז בשבועות כשאנחנו מביאים ביקורים של חיטה, אנחנו באים לקראת הקדוש ברוך הוא ואומרים, הנה אנחנו עשינו תיקון לנפש הבהמית, אנחנו התגברנו על כל היצרים שיש בתוכנו, ועכשיו אנחנו נקיים ומוכנים לקבלת התורה. ואז אנחנו מקבלים את התורה בשבועות, היא נהיית חלק מעצמנו, ויש לנו עוד שנה שלמה לעבודת השם בזכות התורה שקיבלנו בשבועות. תישארו איתנו, תשימו לייקים, תרשמו לערוץ, ותלחצו על כפתור של תרומות, תהיו איתנו, ואז נוכל לעשות הרבה יותר עבודה בשבילכם, נעשה עוד הרבה דברים מעניינים וחשובים, דברי תורה שיתנו לנו מים לנשמה. תישארו איתנו, חג שבועות שמח, באהבה מתמר.